שלום בת שירות שלנו, מה שלומך? שלום, טוב מאוד. אנחנו לקראת שנה חדשה, יש לך מה להגיד? אני מקווה שהשנה תעבור מהר, סתם בצחוק. למה בצחוק? למה? שיעבור בכיף. שיעבור בכיף ומהנה, ויהיו הרבה ילדים. סשה מאחלת גם. אני רוצה שיהיה הרבה ילדים. אני רוצה שיהיה לנו מצב רוח וכוחות. פשוט, לא יודעת, הרבה כוחות. אנחנו נפתח את ילדי קריית גת שיהיו ילדים פשוט למופת. שמעת פרפרים בבטן? זה כי אני פה. מאחלת לכל ילדי קריית גת, שכולם יכירו את אפק ויבואו לפה סוף סוף. וזהו, ואני מקווה שהשנה תתחיל כבר, שיהיה לנו המון בהצלחה, ושניסע לחו"ל. אנחנו מתוכננים, ואני מאוד מקווה שבזמן הקרוב גם את תצטרפי, תחזרי למשפחת החברת למורה לאומנות שלנו. אירנה, שלום אירנה, מה שלומך? שלום, מצוין. כולם ילמדו טוב ושכולם יהיו מרוצים מהמורים, מהמורות. איזה יופי. כל זה את עשית לבד? בעזרת היד שמאלית שלי. תהיי בריאה, באמת, עבודות מדהימות. וגם זה יפה. עליה, איך הולך בינתיים? מעולה. מה התוצאה שלנו לשנה החדשה? הרבה תלמידים, הרבה כיף, הרבה ריקודים. מה זה היה? הייתי בג'אז ובלט. עם מי? איזה מורים? מריאן נתניהו, נהניתי מאוד. נסענו לאילת, היה מאוד כיף, מדהים. את בתור אמא מרוצה מהמקום? מאוד, אפילו לא הלכנו לחפש את השנה, למרות שיש אופציות אחרות, לא מנסים, לא בודקים. מהמורים? הכל בטוח. חבל על הזמן, מריאן מדהים. חבר, פשוט חבר. בבקשה. שלום, ערב טוב. הייתה פה שאלה, איך את מתכוננת לשנה העומדת לפנייך? די, אל תסתכלו עליי.